ועכשיו איתכם, עניין משפחתי עם מירי שניאורסון. שלום לדפנה חסדאי. דפנה? כן, שלום. שלום וברכה, דפנה חסדאי. חסדאי או חסדאי? חסדאי. זמרת, מקימת מכון חטבה בירושלים. מה שלומך? ברוך השם, מצוין. אנחנו ככה היום בתוכנית שאנחנו משתפים דברים שלנו, או משתפים אישה את רעותה כדי לבוא ולתת כוח אחת לשנייה. ואני שמעתי שאת הקמת סדנאות מיוחדות של הכנה רוחנית ללידה. כן. אני, אפשר לומר, במשך 20 שנה מכינה נשים ללידה רוחנית, וזה בעקבות ספר שהוצאנו, שערכנו. אני ובעלי נקרא הכנה רוחנית ללידה. ובעקבות הספר הזה, נשים פנו אליי וביקשו את ההכנה הזאת, ובעצם החידוש בספר זה הנושא הזה של תיקון חווה, של תיקון האישה, להיות בחדווה. לפני החטא קראו לחווה אימנו חיה, כי אם כל חי, ואחרי החטא קוראים לה חווה, יש ירידה בשם שלה. אז אומרים המקובלים שהתיקון שלה, זה בעצם התיקון של כל נשות ישראל, כי אנחנו יונקות ממנה, זה להיות בחדווה. אז באמת, אישה שנכנסת לחדר לידה, ועוברת הריון וכו', אז שמה מחכה לה תיקון לא פשוט, ואם היא מתגברת בחדווה ובשמחה על כל הכאב, ולא הופכת את הכאב למרכז, אז היא יולדת בחדווה, היא עושה תיקון מאוד גדול ושורשי. כן, בעצם הלידה הוא תהליך מאוד גשמי, גופני, ואיך אפשר בכלל לחשוב על הקטע הרוחני כשכואב או מציק או לא נוח או... אז זה באמת סוד ההכנה הרוחנית, שבעצם אנחנו מסבירים לאישה שהיא הולכת להיפגש עם הקדוש ברוך הוא, כי לידה זה אותיות ליד השם. אז אנחנו לא הולכים סתם ללדת, אלא הולכים להיפגש עם השכינה ממש. שהמפתח של הלידה נמצא ביד של הקדוש ברוך הוא, ולא בידי שליח. אז כדי להגיע למפגש הזה צריך הכנה. והכנה זה אומר הכנת הכלים הרוחניים. זה כל מיני תכונות שאישה צריכה לעבוד עליהן, כמו ריכוז וכמו עין טובה וכו'. וכאשר היא מגיעה לשם, למפגש מוכנה, אז האור הגדול הזה שמושפע שם, הוא מתלבש טוב על הכלי שלה, ואז היא פשוט מרגישה מתעלה מעל הכאב, וזאת לידה אחרת לגמרי. ונשים פשוט מספרות לי ככה על ממש ניסים, על פתיחות מהירות, על כל התהליך הזה הוא מאוד מתקדם יפה, באמת דברים מאוד מאוד נפלאים, ובאמת מוכיחים שהרוח מנצח את הגוף. כן, אני מבינה אני יכולה לספר עליי, כן. שילדתי 11 פעמים, יש לי 12 ילדים, וברוך השם, וכל הלידות, באמת בכל הלידות, אני עוברת לידות מאוד בשמחה, בשירה, טוב, זה קל, כי אני זמרת. את זמרת, כן. מה אני נותנת הופעות בחינם למילדות. כן. אז ממש ככה השירה והשמחה, ודווקא בזמן של ירידת נשמה, שזה יכול להיות מאוד כואב, אבל השמחה הזאת והשירה נתנה לי כוח עצום להתגבר על הכאב של הגוף, ולא לקחתי אפילו פעם אחת אפידורל. כן, במקום לצעוק פשוט שרים. צועקים על השם בדיוק ושרים, ולפעמים גם רוקדים, זה מה שאני עשיתי. ריקוד זה מירוק הדין, ככה אומרים, כיצד מרקדים, ואיך ממרקין את הדין, כי זמן לידה זה גם זמן של דין. כן. בכל אופן, אז אני שומעת שאת... לא ביקמנו... אני התחלתי להגיד שאני שומעת שאת משתפת גם את בעלך, שהוא מביא את הפן הגברי ומעביר סדנאות כאלה לגברים. למה גברים צריכים בכלל לעבור קורס כזה? אז זהו, באמת נישואים זה שותפות, ובחיי נישואים השותפות היא חברות. הנביא מלאכי אומר, והיא חברתך, אשת בריתך. כלומר, בני זוג הם חברים. עכשיו, לעתיד לבוא תהיה שותפות מלאה
בזוגיות. איך אנחנו לומדים את זה? מהושע הנביא, שכתוב, זה היה ביום ההוא נאום השם, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. אז בעלי זה כאילו הפרדה. כן, הוא בא בעבודה, אני בבית, כל אחד יש את העולם שלו. אישי זה שותפות מלאה. והנבואה הזאת, אנחנו רואים אותה מתגשמת כבר בימינו. איך אפשר לראות את זה? אני 20 שנה מכינה נשים לבד, הכנה רוחנית ללידה, ובשנתיים האחרונות נשים פונות אל אמרות, אני באה עם בעלי. אנחנו רוצים ביחד את ההכנה. כן, באמת הנבואה הזאת מתחילה להתגשם. רוצים את השותפות הזו. אז אמרתי, איך אני יכולה להכין את הדברים? אני אישה, זה קצת לא היה לי נוח. ואז הכנסתי את האיש שלי, והיום מה שאנחנו עושים במרכז חדווה בירושלים, שאני מכינה את הנשים, והאיש שלי מכין את הדברים, וזה בקדושה, בטהרה, זה מסודר, אין בלבולים, והם גם מקבלים את ההכנה שלהם. ודרך אגב, אנחנו כותבים עכשיו את הספר החדש שלנו, הכנה רוחנית ללידה, לבעלים בלבד. ממש, כאילו ספר שידע רק באיך האיש אמור להתכונן לחוויה העצומה הזאת של תינוק שנולד, שהוא שייך לשנינו. איך אנחנו שותפים בחוויה הזאת, ואיך הבעל מבין לנפשה של האישה גם לפני הלידה וגם אחרי הלידה. יפה מאוד, דפנה, אז קודם כל חיזקת אותנו, כי אנחנו יודעים שזה יכול להיראות אחרת ולעשות אחרת, וגם להרגיש אחרת, בתנאי שזה מתוך שמחה, ושתמשיכי ללדת בשמחה ולעזור לנשים אחרות לעשות את זה. תודה רבה, רק אגב מירי, רציתי לומר שיש לנו אתר שנקרא דף נשים.co.il, וגם דף פייסבוק שאפשר שם לראות את כל מה שאנחנו עושים, את התאריכים של הסדנאות, את כל הערכת לידה שאנחנו מוכרים, את הספרים, דיסקים, הכל שם נמצא, מי שרוצה ובאמת רוצה לטעום לידה אחרת, אז מוזמנת. תודה רבה, תודה רבה. כל טוב מירי, שלום. כל טוב.